כדי להביא אתכם לפי 2 הכנסה, מה אתם צריכים לעשות? בגדול חושבים שצריך לעבוד יותר, נכון? זאת אומרת לעשות אולי פי 2 ממה שאנחנו עושים. אז ככה, כדי להגיע לפי 2 ואפילו יותר, השלב הראשון שלכם כדי להגיע לאיפה שאתם נמצאים היום, היה לעשות פשוט יותר ממה שאתם כבר עושים. אתם מעלים סרטון, תעלו 2. אתם מעלים 10 סרטונים, תעלו 20. אתם מעלים בפלטפורמה 1, תעלו ב-2. אתם עושים 5 שיחות מחירה, תעשו 10 שיחות מחירה. תמיד הפוקוס בהתחלה הוא על יותר. הוא על כמות שמנצחת איכות. וזה בסדר גמור, זה מה שהביא אתכם לאיפה שאתם היום. אבל אחת הבעיות בעולם היזמות, זה שמה שהביא אותנו לאן שהגענו, זה מה שמונע מאיתנו להתקדם לשלב הבא. אחד האתגרים הכי גדולים של יזמים ברמת המיינדסט, זה לשחרר את מי שהם, כדי להיות מי שהם רוצים להיות. ואיך אנחנו עושים את הדברים טוב יותר? אם אני הולך רגע למודל הקוביות שאתם מכירים, ונעשה את זה בזריזות. אז למשל, אם אני מדבר על קוביית המי, אני רוצה לדעת, למשל, מי הלקוחות האידיאליים שלי, מי הלקוחות הכי טובים שלי. עכשיו, ברור שאנחנו בהתחלה מגדירים את הלקוחות האידיאליים, וזה נפלא, אבל כשאני אומר לקוחות אידיאליים, צריך להבין באמת, מי הלקוחות הכי טובים שלי, מי הלקוחות שאני עוזר להם להשיג את התוצאות שהם רוצים בזמן הכי קצר, מי הלקוחות ששואבים ממני פחות אנרגיה, מי הלקוחות שמשלמים בזמן ובדיוק את מה שהם צריכים, מי הלקוחות שמספרים עליי לכל המשפחה והחברים שלהם. אלה 4 הקריטריונים ללקוחות אידיאליים. האם אתם יודעים מי הלקוחות האלה? ויותר מזה, וזה השלב של הטוב יותר.